הצבע הזה ממש מבליט לך את הפנים. עולה. לא במקרה שלך. מה, אני בדקתי במראה, יושבת בול. אתה חייב לעשות בדיקת ראייה. לא רע, זה ממש כמעט אפשר לעבוד עם זה. כמעט זה השם השני שלי. חשבתי שכישלון זה השם השני שלך. לא, כישלון זה השלישי, ומוחלט זה הרביעי. אלמה, כמעט כישלון מוחלט.